gotta get up. רדיו דרום. רצינו לצאת קצת לקהל, קהל המאזינים שלנו, לשאול אותם מה הם חושבים על הרדיו, על רדיו דרום. רדיו דרום בסדר גמור, למה לא? אני מקשיב לכם דווקא. שירים ושערים גם. אדוני? מה התגובה שלך שאתה שומע את רדיו דרום? איזה אנרגיה זה נותן לך? האם אתה שומע רדיו דרום בשעות הבוקר, בשעות הערב? או הנה אדוני קם, אמרתי בוקר, התעורר, הוא שומע כנראה שותפים לתשע. קוראים לך, מי הכבוד שלך? אני ג'וזף אפרימו. רגע, רגע. חבר'ה, אתם לא מאמינים? מריאנו. אתה שומע את התוכנית בריזה עם רם כהן? לא, זה אני לא יודע. אתה שומע? תראה, זה רם כהן. עכשיו, הוא משדר שכל פעם הוא לא אסגת. עכשיו, לדעתך זה בסדר שהוא לא אס בתוכנית גת בזמן שיש אנשים בהודו שאין להם? לא, הוא לא צריך בכלל את הדברים האלה. למה הוא צריך לעשות את הדברים האלה? זה גם... נקי, מה? זה שיהיה בפרטי, בבית שלו, כל הדברים האלה. זה לא לעניין, אתה אומר שהוא לא אס גת בשידור וכאילו מנצל את זה שהמאזינים לא רואים. גם לא מקובל לשים סיגריה בפה. תמיד הוא תימני, אז הוא חושב שמותר לו. מה עם תימני, אז מה? אז מה, הוא צריך להיות עם הגולה הזאת פה? נכון, עם הגולה, והוא לא אס. אז... לא, אז אין מי שיפטר אותו? רם כהן, תיזהר, יכולים לפטר אותך. תודה, ורם, הנה הוא. צלם זה, מה אתה? זה צלם זה בחייך. שלום לך, מה שלומך? בסדר גמור. איך קוראים לך? עימד. עימד. אתה שומע רדיו דרום? בטח. יפה, תגיד כן, כמו שסיכמנו. כן. יפה, אז אתה שומע רדיו דרום. איזה תוכניות אתה הכי אוהב ברדיו? תוכניות. בא בטוב, מיכל שם טוב. איזה תוכניות אתה הכי אוהב ברדיו? מיכל שם טוב. או, יפה. טוב, אתה אוהב את התוכנית של מיכל שם טוב. תוכנית של מיכל שם טוב. אתה מכיר את התוכנית? בטח, מכיר, בטח. כל יום אני רואה. אתה רואה את התוכנית שלו? כן, בטח. יפה. איזה פינה אתה הכי אוהב בתוכנית של מיכל שם טוב? תקשיב, מיכל היא אישה מאוד... תקשיב. לא, תקשיב. רגע, שנייה. מיכל היא אישה מאוד רגישה. עכשיו, היא באמת רוצה שכולם יאזינו לה, כי היא מאוד משקיעה בתוכנית. אז פשוט תזרום, תגיד שאתה אוהב אותה ושאתה מאזין לה כל יום. בסדר? זרום איתנו. בסדר? סבבה? אז נמשיך כאילו מאיפה שעצרנו. איזה תוכנית אתה הכי אוהב ברדיו דרום? תוכניות מיכל שם טוב. מה אתה אוהב בתוכנית? מה יש בתוכנית? למה אתה אוהב את התוכנית שלה? כי אני אוהב אותה. זה מנויים ככה, תוכנית טובה. המגיש של התוכנית האקטואליה זה רונן הירשלר. זה הוא. עכשיו, הוא איש מאוד מכובד, אבל תראה איך הוא הצטלם. הוא הצטלם עם רגליים ככה פתוחות. האם זה נראה לך לעניין? מה זה, זה הומו? ככה צריך לציבור, זה הדוגמה לתת? לא. בוא תן לנו קצת פינות שאתה אוהב בתוכנית שלה. תן איזה פינה. איזה פינה נתן לך? פינה. זרום. פינת המפרגנת. מה אתה אוהב בפינת המפרגנת? מה אני אוהב? כל הזמן לקחת אנשים וכי מפרגנת להם על כל אומן חדש, שיר חדש, מוזיקה. כל יום שירים חדשים, מוזיקה חדשה. כן. אומן חדש. מה עם שותפים לתשע? שותפים למה? מה שלומך, טוי? מאזינה לרדיו דרום? לא, אל תהי כלבה, נו, תעני. יש איזשהו מחקר שטוען שמגישי חדשות, ביניהם גם רונן הירשלר, הוא שואל שאלה ולא מחכה לסוף התשובה. מה אתה חושב שצריך לעשות כדי שהמגישים בעצם יקשיבו לתשובות של המרואיינים עד הסוף? הוא צריך לחכות. הוא צריך, כן. הוא צריך להקשיב לתשובות בדיוק, לא לקטוע. לא לקטוע. כל אחד ככה. לא לקטוע. מה שומעים באמת ברדיו עכשיו? כן. אני מחזיקה בדיוק, שבדרך כלל אנחנו לא עושים את זה, שאת רנאלה ואתה יודע, זה מגיע כל מילים כאלה, כל מילים שלך. קרן, יש קרן אוזן ועוד קרן. אז יכול להיות קרן אוזן, את השם משפחה לא... זה לא יאמן, עכשיו אנחנו שמענו ברדיו במכונית את מיכל שם טוב משדרת, ופתאום אנחנו רואים אותה פה. מיכל? מיכל? מה זאת אומרת? אנחנו רואים שאת מיכל? אני אגיד לך מה הבעיה.
כנראה היא בגלל, אתה יודע, היא כאילו לא אמורה להיות, היא אמורה להיות ברדיו, אז היא מפחדת להתייחס אלינו, כי כאילו היא משדרת כנראה ממקום אחר שלא יראו שהיא לא משדרת. מיכל! נו בוא! אני לא מבין מה הקטע. כאן מיכל קונה את הבגדים היפים שלה. בואי רגע. נו, ברור שאנחנו יודעים, אז מיכל שם טוב, מרדיו דרום, 4-6. הנה! כן, זה לא היא. הנה, זאת לא את. זה לא מיכל שם טוב. יש שתי חורים לזאת של הספורט, עם אייל ברקוביץ'. לא, אם קוראים לנו אייל ברקוביץ' עם... ברח לי את השם שלה, נו. שכחתי, נו. דנה זור. לא, זאת היא בא... אלה יגנה. לא, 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 אתה גם לא יודע, אני לא. אני שכחתי. רגע, קוראים לו אייל ברקוביץ'. אייל ברקוביץ', נכון. מי נמצא? אורן אסטיבקר. לא, גם לא. חבר'ה, מה היה? אם אתה זוכה בכסף, תרצה לפרסם ברדיו דרום? בטח, למה לא? לעין הרע זה. מה אתה רוצה לפרסם? אני מפרסם מה הבעיות שלי, מה שיש לי בבית, הצרות, השכנים, וכל העולם. לא שמעת רדיו דרום בטעות? מה? Что ты про несколько такое радио Даром не сказала Штита? Что ты про несколько Штита радио Даром Михаил Шемтов? Про базар? Базар Даром? Базар Даром, Штита Койда Бринтия, Михаил Шемтов, Йорам Свиса, Диди Арарити, про несколько Штит, Радио Даром. Вы же можете по-русски сказать. Я банку только по-русски сказать. Про несколько Штит, это как? Ой. Шук Даром, а коль то. Она хуми Радио Даром. ונשמח לשמוע כמה דברים ממך, כמה מילים. איך קוראים לך? שלווה. שלווה. תן לי לנחש, בטח גרוזיני. אני אגיד לך, עניין שאנחנו גם שדרנים ברדיו, ואנחנו שמענו שיש איזושהי תופעה שמאזינים מתלוננים, שאנחנו מדברים עם המאזין, ואתה רואה, אתה בתור מאזין עכשיו שומע ומקשיב, השדרנים מזלזלים במאזינים ולא נותנים להם ממש תשומת לב. מה אתה חושב על זה? מה עוד? מזלזלים? אתה שומע קצת? אני לא חושב, למה? רגע, רגע. אוקיי, טוב. יש! טוב, טוב. מה יש? תגיד לי, זה מה? מה שאתה שומע שכל הזמן... לא, שום דבר, שום דבר. לא מפריע. לא מפריע. שנייה רגע, טיפה מפריע, שנייה רגע. אתה יכול להמשיך. מה אני יכול להגיד לכם, תגיד לי, זה בסדר, זה טוב מאוד. או לא, להגיד את כל מה ש... תמשיך. אין לי, רגע, הנה, הנה, הנה. אני בעבודה עכשיו. מה? אני בעבודה. טוב, ביי, מתי. היום אנחנו בעניין של סלבים, אדיר גץ. מצאנו פה את אדיר גץ, מה שלומך אדיר? ברוך השם, הכל טוב, לקראת אלבום חדש. עכשיו אנחנו נדבר עם אחותי רבית. אני מת על דידי הררי. עכשיו יפה, אמר דידי הררי, דידי הררי הוא הבן אדם שבעצם מזוהה עם הרדיו. מי לדעתך מזוהה עם הדיסקמן? אלירן סרוסי. דבר ראשון, ממש כיף לראות אותך סוף סוף. מה קורה? הכל טוב. הכל טוב, סוויסה, וואלה, באמת כיף לראות אותך גם במציאות, כפר עליך. זה ירמי, אתה יודע כמה אני... אבל רגע, למה זה לא מצלם? מצלם. מה מצלם? תגיד לי מה אתה חושב, אתה באת עלי, קטלק מצלם, אני לא יודע עוד שזה לא מצלם, אתה יודע כמה כאלה אני עוקץ, יא דפוק. רוצה אני למכור לך, הלו, צלמות. הוא לא צריך שתקנה ממנו שום דבר, הוא מסודר, הכל בסדר, וזה מצלם. תאמין לי, זה מצלם. אלירן, יש לך פינה בתוכנית של שני השחקנים. בוא תגיד לנו, מה אתה חושב באמת? וואלה, אני רוצה להגיד לך, תדע לך, השחקנים האלה שהביאו פה לבאר שבע עכשיו, אלה הולכים, אני אומר לך, פרפר את כולם, הולכים להגיע גדול. תשמע מה אני אומר לך, אלירן יש לו עין, אלה הולכים, אז לפרפר את כל העולם האלה הולכים. הם הולכים להצליח לא רק בבאר שבע, תזכור טוב מה אני אומר לך, בכל הארץ. חבל לך על הזמן. יפה, אז שני השחקנים, ירמי ואורן, הולכים להצליח לפי הדברים של אלירן סרוסי. מי זה ירמי ואורן? דפוק על קטלק ירמי ואורן, מדבר איתך על אליאני ברדה ומאור בוזגלו. אתה קרוע, קטלק ירמי ואורן. טוב, למה אתה רוצה עכשיו? סיימנו. יאללה, פעסל, איך מפה יש אשכנזים חנגל גם כזה?
תביא, תביא נראה את ה... תביא נראה את המצלמה, בוא, בוא רגע, בוא! בוא, באמא, באמא, רק רוצה לדבר איתך, בוא! בוא!